יום חדש בגן, כתבה ריקי זקן. יום חדש בגן, יום חדש בגננו הקטן. נסדר מעגל, גם מקום לדובי, גם מקום לבובה. נשיר ביחד שיר נפלא. יום חדש בגן, יום חדש בגננו הקטן. השמש זורחת והיום יפה, נצא לחצר. נסדר רכבת, גם מקום לדובי, גם מקום לבובה. בואו עלו, אקח את כולכם לטיול נהדר. יום חדש בגן, יום חדש בגננו הקטן.